החשש העיקרי שלי... החשש העיקרי שלי הוא שהחיים שלנו ייפגעו. בסופו של דבר אנחנו כאן בשביל להגן על המדינה שלנו, אבל יש אנשים שנופלים למען המטרה הזאת, ולעשות חשש מאוד מאוד גדול. החשש שלי, אני עברתי גיבוש טייס, והחשש שלי זה באמת ליפול בשלב מסוים מהקורס. בסופו של דבר גיבוש לא ממש מדמה את רוב הקורס, שהוא יותר טכני ופחות פיזי. וזה פשוט משהו שלא כולם עוברים, הרוב מנסים. החשש המרכזי שלי הוא בעצם מהלא נודע. כולנו פה הולכים לעבור מסלולים ממש לא פשוטים, אנחנו הולכים להיחשף לתכנים שלא כל אחד זוכה להיחשף אליהם. זה משהו שמטריד אותי. בנוסף, החיים של כולנו פה זה חשש מאוד מאוד גדול, כמו שחברי פה לפני אמר. החשש הכי גדול שלי זה, הייתי אומר,